אחד מתוך כמה שהיו בעורף של עזה ובעורף של אשקלון, בעיקר העורף של עזה. עזה הייתה עיר חזקה מאוד בתקופה הביזנטית מהצד הנוצרי, ישבו בה קדושים, הילריון ואחרים, ולכן היה פה תבזול גדולה מאוד של מנזרים מסביב, גדולה יחסית, כן? לא אחד ולא שניים. מצאנו כנסייה ליד ארז בסיום הקודם, לפני כמה חודשים, והכנסייה הזאת שאני מדבר עליה היא בתוך מנזר שנמצא בחיר בית ג'ממה, משהו כמו 3 קילומטר ממערב לנו, בדרך שהיינו בסיור שלפני שנה. אז זה חלק מהרצפה נשאר באתרו, מי שעלה אז וראה ליד הדרך נהנה, היו שם הרבה מאוד צלבים מלטזיים מיוחדים שהם חלק מהפרח, גם פה הם רמוזים בתוך הפרחים שיש לנו כאן. עוד מילה ונזוז, התופעה של עוצמה כזאת של, של נזירות שבעצם מתפרנסת גם מאכסניות במקום מרמז שהייתה כאן תנועה של צליינים, ובאמת הנתיב מאתרי הקודש בצפון, מירושלים, מאזור בית לחם לסנטה קטרינה, ירד לאורך החוף והלך לכיוון עזה, ולכן פה בדרך התפרנסו מתנועת הצליינים שהייתה גדולה מאוד שירדה לסנטה קטרינה. זה היה אתר מקודש, היה בעצם האתר הראשון ששוחזר לנצרות, שהקימו בו מנזר ואלמנטים ורליקטים, זה היה במנזר סנטה קטרינה, ולכן הייתה לזה חשיבות גדולה מאוד, ובכל סיור הקפידו להגיע לשם, אפילו ברגל לקח כמה שבועות והגיעו. אז זהו, אז פה ברוחמה יש לנו שריד, אמנם לא באתרו, כן? לקוח מחיר בית ג'ממה. עכשיו אנחנו נרד לנקודה המסודרת הראשונה שבה אנחנו נתחיל את הסיור המסודר, והיא נקודת ההתיישבות הראשונה, החווה של רוחמה, תחילתה של רוחמה בראשית המאה ה-20. העמוד שמאחור הזה לא תמנזר? העמודים זה... עמודים גם. טוב, חבר'ה, קדימה. פורת פורה ביום שטוף שמש, שמיים תחולים, התחלנו ברוך השם ברגל ימין. לגבי המקום עצמו, עברנו עד עכשיו את הקיבוץ, קיבוץ רוחמה, אבל הקיבוץ שראינו אותו למעלה הוא גלגול מאוחר של המותג הזה, השם הזה, נקודת ההתיישבות הזאת, רוחמה. סיפור מורכב שננסה לרדד אותו כמה שאפשר בפשטנות, כדי להסביר מה התכוונתי בזה שאמרתי שזה גלגול מאוחר. קיבוץ הוא גלגול מאוחר. הערה קטנה שלא יכולתי לנשוך את הלשון ולא לומר אותה היא שאבישי גיא גר בגיפטון, אבישי המדריך שלנו, ואנחנו עברנו רק עכשיו בדרך לכאן, צמוד לגיפטון, ליד גן שלמה, קיבוץ גן שלמה, ואופן מפתיע נסענו, ולאיפה הגענו? לגן שלמה. המקום הזה הוא גן שלמה. נכון שכיום כבר השם לא בשימוש, נכון שמי שקרא לו ירד בו מהקרקע כחלק מהמורכבות של הגלגולים שרמזתי קודם, אבל בתקופה ההיא הייתה תקופה של כ-5-6 שנים שאכן המקום היה גן שלמה על שם מישהו אחר. אבל נעשה את הדברים בצורה מסודרת, זה רק היה סוג של מתאבן. למה רוחמה בכלל? מכיוון ש... היזמים הראשונים שרכשו כאן את האדמות באמצעות גורמים ארץ ישראליים, אופה, יופי, נושנו, כמו וילקנסקי, שזה אותו וולקני שהוא מאבות החקלאות הישראלית, של שמו המכון של משרד החקלאות, ורופין, הסתובבו כאן באמצעות, וגם טון, הסגן של רופין הירושלמי המפורסם, שהיום יש להם גם נצרים בחיפה. ובכן, הם רכשו כאן, יתרו כאן אדמות, והכסף הגיע מקבוצה של יהודים במוסקבה שהתאגדה באגודה ושמה שארית ישראל, והם בחרו בשם, כמובן זה אופייני לתקופה, מדובר על 1910, יותר מ-100 שנה לאחור, ערב מלחמת העולם הראשונה, והם בחרו בשם סמלי, רוחמה. מדוע רוחמה? כי הנביא הושע אומר כך: וזרעתי עלי בארץ וריחמתי את לא רוחמה, ריחמתי את לא רוחמה, ואמרתי ללא עמי, עמי אתה, והוא יאמר אלוהי. זה מופיע בהושע, והפסוק הזה הוא מאוד סמלי כמובן, ומדבר על גאולה, והציונות הולכת בד בבד עם רעיון גאולי, בין בפן האזרחי שלו, החילונים תרצו, בין בפן הדתי, משהו, איזשהו עירוב,
אבל אין ספק שזו תנועה שיש בה אלמנטים גאוליים, אלמנטים משיחיים, ולכן הפסוק הזה נבחר. אומר מי שחבר הקיבוץ כאן כנעני שכתב ספר על תולדות כנען, על תולדות רוחמה, אומר שאם מישהו הולך לדבר על רוחמה הוא צריך להגדיר אותה כחוצפה, כחוצפה. רוחמה היא חוצפה, היא חוצפה של יצירה, חוצפה של כיבוש, כיבוש עבודה, לא הכיבוש שאנחנו היום שומעים, כיבוש עבודה. היא מלחמה נגד אלפי שנות שיממון. רוחמה ב-1910 הייתה נקודת ההתיישבות הדרומית היהודית, הדרומית ביותר בארץ ישראל. היא הייתה באמת שער לנגב, והיא הייתה סוג של חוצפה, כי היישוב היותר הצפוני לה, היהודי הקרוב ביותר, היה באר טוביה, קסטינה, שזה מרחק של להערכתי 25 קילומטר בערך מצפונה מפה, אולי יותר, בקו אווירי. היו רוכבים שעות על שעות כדי להגיע לבאר טוביה. ולכן לשבת כאן בודדים בלב יישוב בדואי ענק שישב כאן מסביב עם ג'ממה על הצוואר, זו הייתה חוצפה. אני לא רוצה להיכנס לכל תולדות רוחמה אבן על אבן, זה ייקח לנו המון זמן, תלמדו ותקראו, זה שווה את זה, זה באמת מעין מודל, כמו עוד יישובים כשראינו, כפר אוריה ואחרים, להאחזות, התאחיזה המשמעותית, האיתנה של הציונות בקרקע. שיש עולים לקרקע, נכשלים, עולים שוב, נכשלים, עולים שוב, גלים, גלים, עד אשר בסופו של דבר נוצרת נקודת יישוב של קיימה, שמחזיקה מעמד לאורך הזמן. יש כאן ברוחמה, בנקודה הזאת של ההתיישבות הישנה, שתכף נראה מה בעצם נשאר בה, כמה דגשים, אני לא אפתח אותם, רק כדי לבוא ולהגיד עד כמה חשיבות עצומה יש במקום הצנוע הזה, שהוא לכאורה שכוח חל. אחד, יש כאן מוקד להתיישבות חדשה וחשובה בנגב. כמו שאמרתי, נחשון, מין נקודה ראשונה שהעבירה את המרקר קדימה לנגב, הצביעה שהציונות רוצה להתיישב גם בנגב, לא מזניחה אותו, לא תוותר על האדמות שישנם כאן. אלמנט שני, נקודה שנייה חשובה, רוחמה הייתה מרכז חשוב ביותר בעניין הביטחוני שהלך עם ההתיישבות, כי אם יש אנשים צריך גם להתגונן, בעיקר בגלל הקשיים שהיו עם תושבי הסביבה שלא היו רגילים ליהודים, ובוודאי לא ליהודים מוסקוואיים, כן, מוסקובים. זה יצר בעיה תרבותית גדולה, היו בעיות קשות מאוד כאן, וכאן התחילו להיווצר מודלים של שמירה עצמית, יחסים עם הבדואים, איזושהי הליכה בין הגנה והרתעה ביטחונית קשה, ומצד שני קבלת פנים ויחסים עם הבדואים סביב, איזשהו חבל מתוח שכזה שכאן, ואני מניח שבעוד נקודות התיישבות זהו מודל טוב לראות את הדבר הזה. רוחמה הפכה להיות גם מעצם זה שהיא דומנית נקודת מקפצה להתיישבות אפילו מדרום וממערב לנו. זאת אומרת, כל העניין הגל של 11 נקודות, למשל, 11 נקודות זה קלאסי. כל ההתארגנות זורמת לי כאן במוצאי יום כיפור, 47, ומכאן עולים, מכאן הוא ב-46, ומכאן עולים לנקודות. יש פה גם נקודה מאוד חשובה, ששוב אני מצטער שאני לא יכול להרחיב עליה את הדיבור, וזה שרוחמה גם משקפת איזשהו יחסי גומלין מעניינים בין העדות היהודיות, בין הספרדים לבין האשכנזים. אמרנו שהגרעין שעולה כאן כיזמים, כבעלי הון, הם מוסקובאים, הם רוסים. גם רוב החלוצים שנשלחים לפה כפועלים מיוזמתם, כן, ובאים וגרים כאן, הם ברובם אשכנזים. אבל רוחמה לא הייתה קמה אילולי יהודים ספרדיים מעזה, כן, הייתה קהילה בעזה, בוודאי בערב מלחמת העולם הראשונה, קהילה של עשרות רבות, אולי מאות, של יהודים, וביניהם בולט המוכתר אלקיים, ניסים אלקיים, וניסים אלקיים הוא בא לאזרחות, כיוון שההורים שלו כבר עלו כמה עשרות שנים קודם, הוא בא לאזרחות עותומנית, וזה היה תנאי לבצע פעולות בטאבו, כי על פי השריעה, על פי החוק המוסלמי, אי אפשר היה לגמור עסקה במקרקעין בבעלות מלאה אם אתה לא אזרח עותמני ואפילו אם אתה לא מוסלמי. אבל הוא הצליח עם קשרים וכנראה כל מיני מריחות מאותו עותמני לתווך בעסקה מול הבדואים,
ולממש את מה שרצה המשרד הארץ ישראלי שהזכרתי קודם, טון ו... ורופין, ולקנות פה את האדמה. בהתחלה על שמו, ולאחר מכן העבירו את זה לשם של אייזנברג, שוב רחובות עולה פה לעניין, וכדומה. לא ניכנס לפרטים, אבל זה, יש פה יחסי גומלין טובים לא רק בנקודת המחירה. משפחת אלקיים מקיימת יחס קבוע לרוחמה, אכפתיות, ומלווה אותם בצרות הנוראיות שנפלו פה באזור כולו, בעיקר במלחמת העולם הראשונה, ואפילו גרה תקופה מסוימת ברוחמה, יש להם בית פה. ויש להם בית גם בבאר שבע, הם באמת משפחה שלא כל כך מדברים עליה, כדאי ללמוד על העניין הזה, הם אפשר להגיד מחלוצי ההתיישבות בדרום, עוד לפני רוחמה. ואני רק אזכיר עוד פרט אחד חשוב של עניין חסד שנעשה, כשנפלנו למלחמת העולם הראשונה, הבריטים שמתקדמים מדרום, ולא נרחיב עליה פעם את הדיבור, עשינו את זה בהודג' לפני שנה, שולחים מטוסים שלהם קדימה להפציץ, והם פוגשים ברכבת. אנחנו, אני מזכיר את זה מכיוון שאנחנו ניתקל בקו הרכבת לקראת שמורת פרועה, לקראת סיום המסלול, נראה גשר יפהפה של הקו לבאר שבע. הבריטים הפציצו את הרכבת, אני לא יודע בדיוק איפה, בחלק הדרומי, כאן באזור באיזשהו מקום, והגיעו ידיעות לאנשי רוחמה שיש שם 16 יהודים שבכפייה היו בצבא הטורקי, הרוגים, שוכבים הרוגים בקרונות, 16 יהודים. אותו אלקיים, ניסים אלקיים, מארגן משלחת מפה, צ'יק צ'אק, יוצאים ומביאים את ההרוגים האלה לכאן. וכיום אי אפשר להצביע באצבע, אבל כאן ממזרח לנו, למזרח לנקודה הזאת, הם הקימו, על פי היומנים והפרוטוקולים שמצאו, הם הקימו בית קברות מהיר, פרוביזורי, וקברו שם את היהודים האלה בבגדיהם המגועלים בדם. משום מה, הבית הקברות הזה נעלם. כנראה העבירו אותם עם השנים לאיזשהו מקום מסודר יותר, והקיבוץ לקח את הקרקעות, זה איננו, אבל זה מופיע בכתובים. טוב, אני לא רוצה הרבה להרחיב, אני רק אמר שעוד נקודת עניין חשובה שהתגבשה ברוחמה והייתה מאוד מיוחדת. אמרנו, באותה תקופה של סוף העלייה הראשונה, תחילת העלייה השנייה וכדומה, היו יחסים מתוחים בין העלייה השנייה, שברובה חלוצים חסרי רכוש, לבין הבועזים, נאמר העיקרים של רחובות, העיקרים של ראשון, בעלי רכוש, בעלי תפיסה בורגנית רגילה, שמשקפים את העידן הקודם, ופה באים סוציאליסטים, כלילים, חסרי רכוש וכדומה, והייתה התנגשות גדולה בין שני מודלי החיים האלה. כאן ברוחמה, עקב אישיות של אדם, שהוא גם שווה להזכיר אותו, הוא שמו צבי הירשפלד, מיהדות, מקהילת ראשון לציון. צבי הירשפלד הוא המנהל של רוחמה, מטעם המשרד הארץ ישראל ומטעם המוסקוביים, מטעם שארית ישראל. צבי היה לו חזון שכאן, כדי להגיע ל... מוטיבציה גבוהה של המתיישבים, לא די רק לתת להם משכורת חודשית, אלא הוא פיתח מודל של שיתוף בהכנסות, שיתוף נקרא לזה רווחים, רוב הזמן לא היו, ואפילו בשלבים של לקראת מלחמת העולם הראשונה הוא מתכנן כאן הרחבה, כמו שבמונחים של היום, ומנסה לגייס באמצעות בנק הפאק הלוואות למימון למתיישבים, לפועלים שירכשו בזה מגרשים ויבנו לעצמם בתים במימון של שהוא דואג לו. כל זה נעשה בסיכונו האישי של צבי הירשפלד, שמשכן את המשק שלו בראשון, בכלל חי שנים רחוק מאשתו ומהילדים, היה פה כמה שנים טובות, כשבע שנים, משהו כזה, שש שנים, היה איש רב פעלים, שווה לשים אליו גם לב, על שמו מושב סמוך לנו כאן מדרום. שדה צבי. נכון. שדה צבי. זה על שמו של צבי הירשפלד, הוא קבור בתוך בית, בחלק הישן של בית הקברות של ראשון למרגלות הקבר של רוטשילד. לא רוטשילד הנדיב, אלא הקצין רוטשילד. לא נסתה. מי שאני פשוט נותן לפה מי שעוסק בידיעת הארץ, כל מיני קצות חוט להמשיך, לטייל, לראות, להשלים סיפור. כן, היה, הם היו משפחה מהראשונים שם. מה צורת ההתיישבות שהייתה פה? זו הייתה חווה שהייתה שייכת לבעלי הון, לאותם יהודים מחוצת שברובם לא עלו לארץ, ומי שטיפל את החווה זה היו אותם עשרות פועלים שחיו כאן. כאן היה מתחם של 250 מטר על 250 מטר מוקף בחומה, ששריד קטן ממנה שרד פה באיזשהו מקום, צריך לחפש אותו.
של אבני, אבנים מן הסביבה, אבני דמויי קורקר עם טיט, בנייה פשוטה, רוחב 40 סנטימטר, לא חומה יותר מדי משמעותית, גם לא גבוהה במיוחד, וכאן הם גרו. היה להם פה אוהלים בפנים, עם הזמן צריפים, וכמה מבנים. הדבר החשוב האחרון, ובזה נצא מפה, למרות שיש המון מה לומר עוד על המקום הזה כמובן, הוא העניין של המבנה הסמוך, לא המבנה הביטחוני הזה, הוא יושב על, על מנועים של באר מאוחרת יותר. אבל הבאר עצמה משוחזרת על ידי המועצה לשימור אתרים, היא זאת שהעניקה בעצם את היכולת פה בנגב. אנחנו נמצאים כבר בקו הראשוני של הנגב, במעבר מן המישור החוב הדרומי אל הנגב. כי אנחנו מדרום לנחל שקמה, ואנחנו באזור שיש בו כפר לס. אז בהגדרות הגיאוגרפית אנחנו ממש בכניסה לנגב, כניסה הצפונית. ובכן, פה היו בעיות שאין פה יותר מדי גשמים, משהו כמו 300 מילימטר בשנה. החווה הייתה כמובן חווה חקלאית, והיה הכרח להשתמש במים. בשלב הראשוני נעזרו והסתמכו על ההספקה של מים מג'ממה. מטוב ליבם, לא כל כך טוב, הם קיבלו כסף על זה, והגלה הייתה מתגלגלת, זה מודל שהיה בנען, אחר כך בהרבה יישובים יהודיים, על אותם מקורות מים למטה בג'ממה, לא רחק מכאן, כשני קילומטר או משהו כזה. אבל זה אי אפשר ככה לקיים יישוב, מה גם שהבדואים כשהיחסים החמירו איתם, היו חותכים את קו הצינור, את האספקה הזאת, לא מאפשרים לגשת. ולכן היה ברור שצריך, כמו בראשון, מצאנו מים, היה חשוב מאוד לחפור, וכאן חפרו באר ובעומק היהודים בעצמם, עם הירשפלד, הביא את הידע מראשון, ועם הידע הזה, בעומק של 39 מטר, מצאו מי תאום נובעים לאורך זמן, והבאר הגיעה לספיקה די יפה של 40 מטר קוב לשעה, ואז פיתחו פה על כל הגבעות, קודם כל, עשו שימור קרקע. תראו, 1912-13, כמה דברים ונושאים יש פה. יש פה חשיבה מדעית, אגרוטכנולוגית, מסודרת. הולכים לייצב את הקרקעות, כי כמו שנראה עוד מעט את נוף הביטחונות, יש בעיית סחף עצומה כאן מסביב לרוחמה. ואם יש כתמי וטלאי קרקע טובים, הם בסכנה, רק שנייה. ולכן, דבר ראשון, הולכים נוטים אקליפטוסים, חלקם עומדים עד היום, נראה אותם בהמשך, על המדרונות, מיישרים שטחים בעבודה קשה, כדי שאפשר לפתח חקלאות של ממש, ואז עולים עם, גם לא ידעו מה, אבל הירשפלד בא והציע בשלב ראשון, וכך נעשה, הוא היה הבוס כאן, שטחי שקדים, שטחי קרמים, קרמים של, של גפן, כי גם שקדים זה קרמים בעצם, וגדש, כן, ירקות, דברים כאלה, ובמישורים שהיום יושב אליהם הקיבוץ, כל המישור המשופע הזה, זה היה פלחה, דגניים למיניהם, שסורה וחיטה. והבאר לא הספיקה כמובן להכל, אבל זה נתן יישוב בר קיימא. ועכשיו אני אסכם בזה ולבוא ולהגיד, אז איפה החווה? אתם תכף תראו את הבאר, הבאר שוקמה, היום אם נותנים כסף פה אז מפעילים אותה, והיא גם מעלה מים והכל נחמד, ויש פה סרט גם, אז שווה לחזור. אבל, ויש פה חברת קיבוץ שמתפרנסת מזה. אבל עכשיו, וזה בסדר, זה מקום צריך לדאוג לדברים האלה. כן. ומה שאני אמרתי, היו גלגולים של רוחמה. באה מלחמת העולם הראשונה, מי שהיה בעוד זוכר שהאזור הזה הפך להיות אזור עוצמתי טורקי. שהטורקים ריכזו כאן מחנות, כולל הגנרל הגרמני, קרס פון קרסטנשטיין, שיושב בעוד, שזה לא רחוק, זה דורות, לא רחוק. וכאן כל הגבוהות, עטויות אוהלים של מפקדות על מפקדות ולוגיסטיקות ומאפיות וכל מה שאתם רוצים של צבא טורקי גרמני, אוסטרי והונגרי עצום של עשרות אלפי חיילים, והטורקים כדרכם, הם באים ליישוב הקרוב, תנו לנו את המים, תנו לנו לחם, תנו לנו דברים, והחווה קורסת, נכנסת לחובות אדירים וקורסת. שלב ראשון, שלב שני, תקום בפרעות של 1920, שבירושלים יש הרבה רציחות, כאן יש בלגנים, שדידות, שריפות, החווה מתנדנדת, היא תיפול עוד פעם. בגלגול השלישי שלה היא תיכנס להתיישבות, ששוב קושרת אותנו לטיול שלנו. גרעין השחר יתיישב כאן, יחזיק את החווה במשהו שהוא כבר מתחילים להבין, שלהחזיק את זה כאן במודל בורגני של חווה ועון, זה לא בדיוק יעבוד, צריך אנשים עם שליחות, אנשים שמרגישים שהם לא עובדים רק בשביל הכסף, וצריך לעבור למשהו קיבוצי. אז יש איזשהו שלב מעבר, וגרעין השער מדובר על 25, 24,
עד 29, עד הפרעות, יושבים בהם גרעין השחר. הם קטנים וקשה להם עוד לטפל את הכל בנקודה הרחובותית. ברחובות יושבים הגרעין שיקים את נען, השלב הראשון הם גרים ברחובות, אין להם מה לעשות, זה נערים בני 18, הם לא יודעים מה לעשות, אומרים להם תיסו, צריכים אתכם ברוחמה, לכו תתפרנסו שם. והם באים לפה יחד עם אנשים מעטים משילר וברנר, אוקיי? ומתפעילים את המקום הזה, עוסקים פה בכילוף שקדים וכל העבודות שצריכות הרבה עבודות כפיים ועוזרים להם. 29, שוב פרעות בכל הארץ, רוחמה נופלת, פעם שלישית. עכשיו באה תורה של גן שלמה. בנק המזרחי, הקטן של אז, רוכש כאן קרקעות, כ-5,000 דונם, משהו כזה, ומיישב כאן יהודים, דתיים, ארץ ישראלים, ולכן ההחלטה הייתה לקרוא ליישוב לשמו של רב תל אביבי, הרב שלמה, מישהו זוכר? לצערי פתאום ברח לי השם, רק שנייה, טוב עוד שנייה אני אזכר אחר כך אני אומר לכם. ובתוך כדי המאורעות של 36-39 שוב רוחמה בגלל המרחק שלה לא מחזיקה מעמד ונופלת, גם השחר נופל. ואז יש כמה שנים של במקום שומם, הבדואים גזלו, שברו, הרסו פה את הכל, ואז בא השלב האחרון שהוא מחזיק מעמד ברוך השם עד היום, שלב של רוחמה הקיבוץ. שולחים לפה את גרעין העמל, קיבוץ העמל, שהוא בא מאזור הצפון, אחרי הרבה שיקולים הוא יורד לנגב, הוא התיישב כאן בשנת 43, והוא בציפורניים מחזיק את המקום. עוד נקודה חשובה ששוב, אני לא אפתח אותה, רק תשימו לב, המקום הזה שהוא כזה מקום נידח, לא מספיק ששמעתם כל הדברים האלה, עברו כאן כל הסלבס שאנחנו נקרא להם היום סלבס של העלייה הראשונה שנייה, כל גיבורי השומר הצעיר, כולל ציפור הזייד, חיה כאן 5 שנים, כולל לישנסקי, כל שהוא ניהל את השמירה של המקום הזה, שנים גר פה, יוסף לישנסקי. כתוצאה מזה כל נילי פועלת מפה, זה הקו הקדומני שלה מול החזית בסיני. אז כל אהרונסון מגיע לפה, מבצע פה מחקרים על ההרבה, היו פה אז גלי הרבה קשים מאוד, בתוך מלחמת העולם הראשונה, התחלה שלה. אהרונסון נמצא פה. מפה מה? אז הם מרגלים מפה על... מפה, והטורקים לא שמים... מפה לציר לכיוון רפיח. אז הם מרגלים פה על כל המפקדות? נכון, נכון. הם יודעים כל זה וגם לכיוון סיני. כדי לעזור לבריטים להיכנס לכיוון עזה, לתת להם מודיעין אמיתי. בלקין נמצא פה, כל אנשי נילי פועלים פה. והירשפלד, שמכיר אותם מראשון, הם רובם ראשונים. בלקין זה משפחה מראשון. והוא לא רוצה אותם, הוא מפחד על המקום, הטורקים סביבו והמשטרה כאן, יש יחסים מאוד מתוחים, בסוף הוא זורק אותם מפה, הוא זורק את כל השמירה של לישנסקי, ארגון המגן, זורק אותם מפה. ויש פה גם עוד אנשים חשובים, רחל ינאית בן צבי נמצאת פה, יש לנו פאזה פה של בדיוק שנגמר מלחמת העולם הראשונה, יש פה עודפי נשק עצומים, כי פה היו מערכות גדולות מאוד, התנגשויות בין הטורקים לאנגלים, קרב רוג', קרבות אחרים, מפקדות שנזנחו והייתה נסיגה. זה הזמן, הבדואים הם ספקי נשק עצומים, אוספים נשק מהטורקים, גם נשק אנגלי, יושבים כאן גולום, יושבים פעם כל אלה שיהיו מראשי ההגנה, רוכשים, רחל ינאית בן צבי, רוכשים פה נשק, מזרימים צפונה ליישובים בצפון. הכל קורה כאן, המון דברים. אין לי יותר זמן, תציצו בבאר ואנחנו נזוז. טוב, אנחנו יוצאים לכיוון, עולים פה לגבעה ממול, שם ראובן שוב יאריך בדברים וזה יעלה לנו בהליכה יותר מהירה. תלחצו עליו. עוברים דרך הבאר, מציצים, אנחנו לא נסביר שם. אתם רואים, היא גבעה יחסית, היא לא גבוהה מאוד, אבל היא נישאה מעל סביבת רוחמה, וכמו שהיום יש בו המתקן תקשורתי אזרחי או צבאי, נראה לי צבאי, אבל לא משנה, זה לא כל כך מה שמעניין אותנו. מעניין אותנו שרידי עבר קרוב שאברהם כרגע ניצב בדיוק עליהם עם החצובה. מישהו יציץ יראה שיש פה משטח בטון שהוא מגיע פה לסיומו, דהיינו הדרך עוברת כנראה על ההמשך שלו. יש פה נקודה שקשורה למים, ברזייה כזאת, שיבר או משהו כזה, או ניקוז. ואבישי מצא ויראה אולי אחר כך פה עוד איזה צינור ניקוז. יש פה סימנים של חיים יחסית מודרניים, עם צנרות, עם מים וכדומה. זה מחזיר אותנו להיסטוריה קרובה, אנחנו חוזרים לסוף ימי המנדט הבריטי, ערב מלחמת השחרור וגם קצת אחריה.
במקום הזה, והדגש שאני רוצה לשים זה ערב מלחמת השחרור, פועל בסיס של הפלמ"ח. בעיקר ממש ערב מלחמת השחרור, ממש כפר האנגלים פחות בתאחיזה ויודעים מה קורה, במפורש מתנהלת פה פעילות צבאית מסודרת על הגבעה הזאת, ואלה חלק משרדי הבתים והמחסנים והלוגיסטיקה ששירתה את חזית הדרום שהייתה כאן. עדויות, ולמקום הזה ולגבעה הזאת קראו בשפה, בעגה, בסלנג הפלמחאי, הדיפו. יש קראו לזה דפו או דיפו, זה כמו אופיס דיפות, כן? אז זה סוג דיפות, דיפו זה מחסן, סוג של מחסן או משהו כזה. וככה פלמחאים קראו למקום הזה, לבסיס הקטן הזה. יש לזה זכר שאני מצאתי מהאינטרנט בשלושה מקורות, שרק אציין אותם. אחד, מעניין ששני זיכרונות דווקא באים מזיכרון יעקב, כן? בלי קשר אחד לשני, מגדודים אחרים, תקופות אחרות, כי הפלמ"ח פעל מ-41, וב-47 מספר אהרון זיגל שיפר, איש עד היום איש זיכרון, שהוא עבר הכשרה בקיבוץ שובל, יחד עם הפלמ"ח, ישבו כמו בנען, אם אתם זוכרים את הסיור שלנו, זה היה המודל, היו חיים בקיבוץ, מתאמנים כמה ימים ועובדים במשק לקיום עצמי, ותמורת המזון והשטח והאפשרויות שהקיבוץ נתן להם, היו עובדים בענפי המשק. ואז הוא מגיע לשלב שהוא צריך להעביר הכשרה מסודרת, טירונות מרוכזת, ומזכיר הקיבוץ קורא לו, מזכיר השובל, ואומר לו, עליך לעבור לקיבוץ רוחמה, ואז הוא מתייצב כאן, בבסיס הזה, בסיס הדיפו, ועובר כאן טירונות של שלושה חודשים במסגרת הפלמ"ח. ישנו אדם אחר, חיליק לייטנר, מדריך אגד, די מפורסם, מזכרון יעקב גם הוא. הבת שלו נשואה למני מזוז, שופט בית המשפט העליון ולשעבר היועץ המשפטי. הוא השתתף במה שאנחנו בעזרת השם נסייר באחד הסיורים הקרובים, בקרבות הקשים על חוליקת, שמצפון לאור הנר, שביקרנו בה, ברוכה אל אור הנר, האזור ההוא. וזה קרה בשלב הראשון של הקרב על חוליקת, דהיינו ביולי 48, והוא מספר שבזיכרונות שלו, בשחזור שהוא עשה, קרבות עשרת הימים. לא, לא, זה לפני. אולי בעצם, כן? בין הפוגה הראשונה לשנייה זה עשרת. לא, זה נכון, כן. הוא קורא, אולי זה היה אפילו ביוניות. גם חידון התנ"ך, גם חידון הגעת הארץ בצה"ל. ובכן, מה שהוא מספר פה, ואני לא אצטט ממש, זה שהוא נקרא לפני העלייה לקרב הזה, הוא היה סמל, הוא היה ממונה על אחד הכוחות המשנה, והוא נקרא יחד עם כל המפקדים לקבוצת פקודות, קבוצת הפקודות על חוליקת, שהיא די רחוקה משם, שוב מזכירה לנו את המרכזיות הביטחונית של רוחמה. המפקדה יושבת כאן. כל המבצע לשחרור הכביש מכיוון, דהיין התיאום בין גבעתי לבין אנשי חטיבת הנגב, מתנהל מכאן. ולכן הוא יושב כאן ואומר שכאן בחדר היה שולחן חול שבו חלקו את המשימות וכדומה, והכל התבצע על גבעת הדיפו. זה העדות השנייה. העדות שלישית היא של פוצ'ו. פוצ'ו זה ישראל וייסלר, איש נתיב הלמדי, תל אביבי, ידוע עם חבורה שכזאת, סופר, והוא מפרסם לאחרונה את הזיכרונות שלו באינטרנט, והוא מספר, אנחנו ניתקל בו יותר בעומק כשנהיה בתל נג'ילה ונספר קצת על הקרבות בחירבת מחז שהיא סמוכה מאחורי שמורת פורה, והוא מספר שבאחד השלבים שהפלוגה שלו, פלוגה ד' בחטיבת יפתח, מקבלת הפוגה למנוחה קצרה, לאיפה מפנים אותם, זה נחשב העורף, כי רוחמה מבחינת המצרים נפלה בין הצירים. היא הייתה יחסית רחוקה מהציר, דרך אפר, אז לא היה כביש, כביש 40 של היום, היה דרך אפר מפלוג'ה לבאר שבע, ראיתם שנכנסנו פנימה מערב עדיין הרבה, והיא הייתה רחוקה מכיוון מישור החוף, מהכיוון של ארז, מהכיוון של יד מרדכי, מהכיוון, ארז עוד לא הייתה קיימת, כן? שזה עניין את המצרים, אזור בית חנון צפונה לכיוון אשדוד, ומציר כביש החוף שהיה קיים אז. ולכן רוחמה לא סבלה מאוד מאוד במלחמת השחרור. לא היה פה חזית פעילה, היו הפצצות, היו עבדות, אבל היא לא הייתה בלב. ולכן זה נוצל מיד להיות אזור של מפקדות, אזור של לוגיסטיקה, לדחוף מפה לקוחות שונים. ואכן כשפוצ'ו עם הפלוגה שלו מושג לאחור לקצת מנוחה, הם מובאים לקיבוץ. הקיבוץ לא, אף אחד לא מארגן את זה מהקיבוץ. בקיבוץ יש צריף קטן ששם יושב המחט,
של יפתח, מי זה היה? הזכרנו אותו הרבה פעמים. אלון. לא, מולה כהן. מולה כהן, איש אלונים. אלון היה מח"ט ראשון, תכף נזכיר אותו. אבל לא בתקופה ההיא. הוא יושב בצריף, בתוך האזור המוסכים שם שראינו, בקצה של המשק. ולכן החיילים גם באים לאזור ההוא. אין איפה להיות, אז הם נכנסים לחדר האוכל, באזור שהיינו ליד הרצפה, והולכים לישון באמצע הלילה, הם נכנסים לשם, הולכים לישון על שולחנות חדר האוכל, חמש בבוא, הם הרוגים, ימים שלמים היו בקרבות באזור חירות מחז, הם ממש הרוסים, הם כולם נרדמים על השולחנות, על הקרשים וכדומה, חמש בבוקר, הופכים אותם, מי הופכים אותם? עובדות המטבח מגיעות, אותם לא מעניין, ארוחת בוקר לאנשי רוחמה, זורקים אותם, זה מהזיכרונות של פוצ'ו, ואז הוא אומר, בא לי הקלה, אמרו לנו, תעלו לגבעה, הרבה יותר ניסית מהקיבוץ, הוא עולה למה שאומר, שאלתי מה זה כאן? אומרים לו, זה הדיפו. בצהריים הלוהטים של הנגב למדנו מילה חדשה, דפו. אמרו לנו, לוקחים אתכם לדפו של רוחמה. זוהי גבעה שולטת על הקיבוץ ובה מחסנים ומקלטים. ירדתי למקלט, זה עוד לא מצאנו את המקלטים, ירדתי למקלט וחייתה נפשי. לא היו מזגנים, לא היה כלום, האזור לוהט בקיץ, יולי, אוגוסט, יולי, זה היה יולי, כן? לא, סליחה, זה היה לכיוון אוקטובר, יותר מאוחר קצת, והיה חם נורא, והוא נח נפשו פה, ואז הוא מספר, הוא קופץ למיטה הראשונה שהוא רואה בתוך המקלט, והוא נוחת על איזה פלמחניק דק ממדים, שקראו לו ככה גם בגלל זה דיקט או משהו כזה, והוא מאחס לו מכות, נותן לי לישון, עד שמצאתי מקום וכדומה, בקיצור סיפורי פוצ'ו שאתם מכירים ולא נרחיב. למה נקראת הגבעה, למה נקרא הבסיס הזה דפו? פשוט לקחו מונח צבאי בריטי משופשף, הבריטים היה להם יחידות מעבר שהעניין הזה התחיל עוד בקרבות של מלחמת העולם הראשונה בתוך אירופה, בתוך היבשת, שקראו להם דפו. אם זה היה דפו של תותחנים, אז היה דפו של התותחנים, אז היה, ואם זה היה של חיל רגלים, אז קראו לזה infantry depot, infantry base depot, ככה קראו לזה, ואלה שם היו ממיינים את החיילים, עוברים הכשרה, מתאימים אותם ללחימה באירופה, ומחלקים אותם לחטיבות. כל חטיבה היה לדפו של עצמה. זה עוד ממלחמת העולם הראשונה, וזה הלך עם הבריטים גם שהם באו לפה, המונחים האלה. לנו היו גפירים, אנשים שהסתובבים בבריטים, אחר כך היו אנשי הבריגדה, המונחים של הצבא הבריטי נכנסו ללשון הצבאית, הארץ ישראלית, ולכן שהקימו את הבסיס הזה, הפלמ"ח, אחר כך הפך להיות גם צה"לי, זה היה נקרא הדפו, והוא נעלם. אף אחד כמעט לא יודע עליו היום, אנחנו החזרנו אותו לחיים במסלול הזה, תדעו לכם, אף אחד לא, זה לא מציין במפות, לא מציין בשום מקום. חיפשנו קצת את המקומות האלה, גם התוואי מתאים, גבעה נישאת, גבוה. זה הכל היה פה, אפשר, היום זה בור. ויש פה, אתם רואים רק בעשרות שנים כמה האזור הזה, שעכשיו אנחנו עוברים לדגשים של טבע, אזור הביטרונות, אוכל בכל רמפה, בכל איזה מישור שיש כאן, ומתחתר ל... ביטורים ביטורים, חתכים חתכים של גאיות קצנים, של ודיות קטנים מסועפים מאוד, ולכן רוב הבסיס צנח לתוך הגאיות האלה שמתחתרים לאחור בכל גשם. זה כל הזמן, כי ערכיות הקרקע פה נמוכה, אין התנגדות, ולכן הסחף הוא גדול. בירושלים, המחסן של הרכבת הקלה בצומת הגבעת ספרים גם נקרא דפו, נכון. טוב, ואני רוצה לסיים בשתי השלמות קטנטנות לרוחמה, עוד דקה. אחת, שם הרב, אכן באו ואמרו לי, ואכן זה נכון. תראה לי, מי זה אמר לי? מי פה היה ידן הגדול? אתה, נכון? אז אכן מדובר על הרב אהרונסון, הזכרתי אהרונסון אחר, את אהרון אהרונסון, מזיכרון, שהיה פה, אבל, ועוד מעט תחזיר אותו עוד פעם לתמונה לשנייה, הגן שלמה קרוי על שם הרב, זה בשנות ה-30, הפאזה של רוחמה, בשנות פאזת היישוב הזמנית, עד 36-7, משהו כזה, נקראת על שם הרב שלמה אהרונסון, הרב הראשי של תל אביב. שמואל אהרונסון. שלמה. מה אתה אומר שהמקום נקרא גן שמואל? לא, גן שלמה, ולכן אמרתי זה מצחיק, כי היינו בגן שלמה בבוקר, שזה ממש ליד הבית של אבישי, ובעצם הגעתי לגן שלמה מחדש. אבל זה כל פעם שלמה אחר, זה ההוא שילר. קשור לגימנסיה בירושלים, וכאן אנחנו באהרונסון. ועניין אחרון להשלים, זה אמרנו שצומת ביטחוני גדול יושב ברוחמה, אם חשתי את זה כרגע עם מולה כהן, אני רוצה לספר על חוויה קשה מאוד, שבדומה למה שקרה ביגור, עברה גם על רוחמה. מדובר בשבת השחורה, אם כי זה לא בטוח שזה היה באותה שבת, אבל היה להם שבוע שלם שחור. היה כאן כיתור של הצבא הבריטי על הקיבוץ, על הגבעה ממול, למשך 7 ימים, מצור מוחלט, חיפושים, הרסו להם את הרצפות, את הבטונים, חיפשו להם,
ועשו את כל זה יחד עם כלבים, וזו חוויה בתקופה שמיד אחרי השואה, היא חוויה לא נעימה ליהודים. ובסופו של דבר מצאו מה שמצאו, ורוחמה איכשהו התאוששה מהעניין הזה. ואני רוצה פה לספר על התגובה, מפנות פה את האנשים לשיר שכתב אלתרמן, שבו הוא מזכיר את מה שקרה לשדות ים בעניין הזה, והוא אומר שזה קרה גם לרוחמה. אמנם הוא אומר את זה במילה אחת, אבל כוונתו ש... cut and paste, שנייה. זה פורסם בטור השביעי מרשימותיו של כלב, אוקיי? תרשמו לכם מי שמתעניין בדברים האלה, אני רק אקרא את הסוף. הכלב בעצמו, הכלבים האלה הובאו מאירופה, הם שימשו בקרבות מול הגרמנים. לחיפוש מוקשים, לחיפוש נשק, לחיפוש וכדומה, והביאו אותם לארץ לחפש נשק בשנת 46, וזה זעזע את כל היישוב. ואז הוא כותב על זה אלתרמן, הכלבים לא התפקדו טוב ולא מצאו את הנשק מכיוון שהם יהיו מבולבלים. באירופה הם בעצם באו בעקיפין לסייע ליהדות על ידי זה שהבריטים הדבירו את הנאצים, ואז היהודים, מי שנשאר, ניצל. אבל כאן פתאום שולחים אותם מול היהודים לשבור את כוח המגן היהודי כדי שהם לא יוכלו להתגונן מול הערבים. אז מה הולך פה? מאירופה אמרו להם צאו לפלסטינה, בפלסטינה רודפים אותם מחדש. ולכן אומר אלתרמן, הכלבים בעצם אמרו, אנחנו לא מתפקדים כאן, אנחנו לא נחפש לכם. והוא מתאר פה איך הסרג'נט שעולה אקדח, וזה כמובן תיאטרלי קצת, לוחץ על הידק, יורה בכלב, אבל הכלב ניצל, והכלב אומר לו, זהו, זה סוף האימפריה הבריטית, אני מריח את הריח, אתם חברה רקובה, אתם נגמרתם, אתם בסוף. מה שהיה נכון, תוך שנה, שנתיים לא היה יותר האימפריה הבריטית. והוא אומר לו, וכך צבחתי בהילל, זה בית אחרון מתוך שמונה, כך צנחתי בהילל, אומר הכלב, מול רקיע וליל, וחיוור כמו סיד, הביט בי סרג'נט סמית, המפקד שלו, שלף אקדחו, ירה והחטיא, אוזן זר לא שמע, לא אותו ולא אותי. אחר כך העיר יום ונסענו משמה, משדות ים. והלילה, הלילה אני איילל ברוחמה. מדריכוס, זה צאצאי הכלבים ממצרים, שגם עברו לבני ישראל. לכל מי שפחד פה מכלבים, אתם מבינים? בקיצור, לי יש כלב, אנחנו חייבים הרבה לכלבים. יאללה, בואו. בואו, תגיד את זה בכל בחירה. אני אמצא את העיר של אותם כלבים, לא? נו, פער גדול. למעשה, מי שלא שם לב, הלכנו על דרך היקפית שהלכה סביב סביב שמורה. היו מדי פעם עמודים לבנים קטנים. למזלנו, הקפדנו לא להיכנס לתוך השמורה. כמו שראיתם, מי ששם לב, עבר טנדר ירוק בדיוק. והיינו צריכים לתת כל מיני הסברים אם היינו חודרים לתוך היחידת נוף הזאת, כאן המבוטרת. זו שמורה שהיה בה פעם שביל, אבל עכשיו שומרים אותה כנראה שהיא תתאושש יותר מהלחץ של המטיילים והאופניים, וסגרו אותה בעצם. היא כרגע אסורה לכניסה. זה לא יחידה גדולה, היא מהעיצים שם ועד אלינו. כאן זה הדרך שהלכנו, היא גבול השמורה, הגבול המזרחי. זה לגבי העניין הזה. אנחנו בנקודת תצפית שאני לא אקח את הפרנסה הזאת מהבישה, הוא יעשה פה את התצפית. מה שאנחנו רק נאמר, אני מזכיר שוב, אנחנו בסיור מספר 4 באגן העיקבות של נחל שקמה. נחל שקמה הוא מהנחלים הגדולים יותר בארץ, ולכן יש מספר, כיוון שאנחנו לא הולכים יותר מאשר 15 קילומטר למקרה, לטיול, אז ברור שהמסלול חייב להתחלק למספר פעמים. כרגע אנחנו בסיור מספר 4, ההתחלה הייתה ליד הים, יש פשוט הרבה מצטרפים חדשים, אז אני קצת מביא את כולם למחנה משותף. לאחר מכן נשים את זה בסדר הגיאוגרפי, לא בדיוק הסדר של הזמנים שעשינו. הלכנו מאזור קיבוץ ארז עד אזור סדרות, סיימנו בסדרות פחות או יותר. אתם רואים אותה כאן בשעה 11 בערך, כן? נראה שזה נתיבות, לא סדרות. מה? לא, נתיבות היא רחוקה. לא מאמין שאתה... זה עוד הבית הגבוה... איפה אשקלון? איפה האשן? הנה רובן הגיע אשקלון? הנה, אחרי הטנדר. נו, אז אם זה אשקלון, אז שדרות היא נמצאת באלכסון דרומה קצת. כן, זה שדרות, שדרות ב-100%. מה זה הבתים הגבוהים שם? שם זה אשדוד אולי אפילו. לא, הבתים הגבוהים האלה, מה זה באר טוביה? אולי קריית גת, קריית גת, כן. הנה כביש 40, הוא הולך לקריית גת. טוב,
עכשיו אתה יכול לראות שם את אינטל, תסתכל טוב, אתה תראה את אינטל ואת המאגרים. לא צריך לצלם כל דבר, תחתוך את זה. אוקיי, אז אמרנו, במסלול שני הלכנו מהגבעות של ארש, שזה אזור בית חנון, קצה הרצועה, על הגבול, והגענו עד שדרות. מסלול אחר הלך ממאגר שמחה, שזה פעתי שדרות, דרך בנושא צינור המים שראינו חלקו בתוך רוחמה היום, לאורך המסלול שלו, דרך דורות, וסיימנו ברוחמה. זה השלישי. הרביעי מרוחמה ונסיים בפורה, והחמישי בעזרת השם יהיה באזור חרבת נקיק. נהיה בתוך היינו בה שוב יהיה בחורבת נקיק, דהיינו באגן המשני ביובל גדול מאוד של נחל שקמר ונחל הדוריים. אזור יותר מעניין, וגם אם נמשיך בקו ישר מזרחה אנחנו ניפול לשטח אימונים גדול מאוד של שומריה, אז זה קצת יותר מסובך ללכת, ויש שם גם נפלים, אז זה לא הכי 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 מומלץ, למרות שמאוד הייתי רוצה ללכת לבקר אתכם בחורבת קישור למשל, שיש בה שרידי בית כנסת, והיא בלב, והיא חורבה גדולה וחשובה, ויש בה המון עתיקות, יכול להיות, וגם לבקר בחרבת זעק, בקיצור שזה נמצאת על השקמה. אז יש אולי עוד אפשרויות להתפתח, אבל התוכנית כרגע הספציפית היא לסיים למרגלות, פחות או יותר למרגלות בעמק התלם, קצת לפני קו התפר, לסיים שם באזור חרבת העיתון פלוס מינוס, באזור הזה, שם משהו יתאפר באזור הזה, ובזה נסיים בעצם חתך רוחב של דרום מישור החוף. את כל השיקולים של מה זה שפלה דרום, דרום מישור החוף אני מפנה אתכם לשיחות שניהלנו במהלך המסלולים. אברהם ידידינו דואג להעלות את הדברים על האינטרנט, יש אתר לעמיתים ואפשר לראות את ולשמוע את הדברים, או לקרוא בספרים ולראות את הדברים ולא אחזור. אני רק אומר בשורה אחת, אנחנו עדיין ביחידות הנוף, למרות שהן גבעיות של מישור החוף. באזור הזה חוף הים שלנו הולך ותופס לעצמו כיוון מערבה, ולכן אנחנו מקלמים פה מותניים רחבים בין ההר, בין סדרת ההר המרכזי, הרי חברון שאנחנו רואים אותנו פה מאחורינו, זה דרום הר חברון פחות או יותר, ככל שאנחנו מסתכלים ימינה, וזהו ממש אזור הר חברון עצמה, העיר חברון באזור בפיק יותר גבוה, וזה הולך לכיוון גילו שם מצד שמאל. בכל אופן, לכיוון הזה עדיין יחידת הנוף הזו ממשיכה, והיא מתחלפת בגבעות הקרטוניות המשמעותיות באזור. יש שתי גרסות, יש שאומרים פה בכביש 40, אתם רואים את השדרה הארוכה של האקליפטוסים, זה כביש 40, כביש קריית גת באר שבע, משם ואילך יש כאלה שרואים בזה את התחלת השפלה הנמוכה, והרבה מאוד חושבים שזה מעבר ממזרח לכביש 6, כביש 6 הוא קו המעבר, משהו כמו עוד איזה 6 קילומטר יותר מזרחה. טוב, לא נרחיב לכיוון הזה כרגע, בזה נעזוב. לגבי יחידת הנוף עצמה, שאנחנו נעים, תת יחידת הנוף הזה, את השטח הזה שלנו, האיכות שלו הוא אותם ביטרונות, אותה שמורה קרויה, שמורה שאנחנו נמצאים בה קרויה, ביטרונות רוחמה. ביטרונות רוחמה, והעניין הביטרונות הוא פשוט, אתם רואים אותם בעין, שטח מבוטר, שטח שהוא חתוך על ידי גאיות, גאיות רבות מאוד. הגאיות האלה, אלה ודיות, יש פה טופוגרפיה מאוד מעניינת שמחורצת בהמון המון גאיות שנשפכים ליובלים יותר גדולים ויותר גדולים ויותר גדולים. האזור שלנו הוא פחות או יותר אזור קו פרשת מים מקומי, אבל לא ניכנס לעומק כל הדברים האלה. מה שמעניין הוא שנחל שקמה עצמו, אמרנו שאנחנו מטיילים באגן שלו, נחל שקמה עצמו עובר מצפון לנו, ואז הוא תופס בערך ממש כאן מצפון לנו אלכסון מאוד מובהק בכיוון דרום מזרח, ויעבור מתחת לתל נג'ילה, אנחנו נחצה אותו, את הבוט שלו ברגליים היום עוד מעט, וזה מעניין שהוא ונחל הדוריים וכולם עוברים איזשהו לחידה לתוך איזשהו מבנה גיאולוגי, שהנחל עצמו מגיע ממזרח למערב, הוא נלכד לתוך האזור, הוא נתקל במין כמר קטן גיאולוגי, וכתוצאה מזה הוא הלך פחות או יותר צפונה. זה לא כל הנחלים? לא, ברובם עושים את זה ליד הדיונות, אבל פה זה קרה עוד רחוק מהדיונות,
ואם מסתכלים במפה הזה ממש ומעבירים קווים, אז רואים משהו מאוד מוזר של באמת שלושה נחלים מקבילים זה לזה שמגיעים כולם ממזרח, כולם קשורים לנחל שקמה, נחל שקמה עצמה שמגיע מאזור זעק להב לכיוון שלנו, נחל כלך שעובר ליד חרבת קישור ונשפך לאדוריים, נחל אדוריים, כולם עוברים את תופעת השביעה הזאת. זה חוזר כשלוש פעמים כאן באזור. תופעה מאוד מעניינת מבחינה מורפולוגית, מבחינת הצורה של השטח. אז נחל שקמה עצמו התרחק מאיתנו כאן. עכשיו אמרתי שיש פה דבר מוזר. נחל שקמה מקבל את כל ההזנות שלו של מים באזור הזה מיובלים שכולם מגיעים רק מהגדה הדרומית שלו, מאזור תל חסי, מהאזור שפה מצפון לרוחמה, ובאופן מתמיע מכל אזור לחיש הוא לא מקבל הזנה בכל הקטע הזה עד אזור אחרי אור הנר, לא מקבל נחלים מהכיוון. תופעה שצריך פעם לבדוק מה ההיגיון בדבר הזה, אבל זאת המציאות. נחל שקמה אמרנו הוא מהגדולים בארץ. נתחיל באזור להב, הוא מסתיים באזור זיקים, עברנו את הקטע ההוא ברגל בזמנו, הוא מרכז תא שטח אגני כבוד של סדרי גודל של 700 ומשהו קילומטר מרובע. זאת אומרת, משהו ענק, ולכן הוא נחל משמעותי ולכן יש גם מאגר מים בקצה שלו. לגבי הפתרונות, נחזור רגע לעניין, למה השטח פה הוא הרי זה לא נוף אופייני לכל הנגב, זה רק אופייני לאזור המעבר הזה שאנחנו עוברים מארץ ישראל הצפונית, ממישור החוף הדרומי, מנחל שקמה ודרומה אנחנו נכנסים לנגב, ובדיוק אז מופיעה אותה תצורה. הסיבה היא באמת המאפיין הברור ביותר של המעבר לנגב זה הלס. אנחנו עוברים לאדמה, לקרקע מסוג אחר שהיא קרקע שהיא הובאה לנו ביבוא אווירי על ידי רוחות, אבק שהגיע מסהרה שהוא אבק חרסיתי והוא שקע ופחות או יותר שקע ברובו באזור הזה. אנחנו מקבלים עדיין גם בצפון ממנו, אבל כאן עם משטר גשמים לא גבוה ותנאי אקלים קצת יותר יובשניים אנחנו מקבלים הרבדה של לס צהבהב נקי. כאן אנחנו עדיין בערבוב, זה בדיוק יחידת המעבר. תוצאה מזה שיש לס שמצפה את פני השטח, עברו פני השטח מעין זיגוג, כי הלס בגלל החרסיתיות שלו איננו מחלחל מים, הוא כמעט ולא מחלחל. ואז מה שקרה, יש נגר רב, כשיורד גשם רוב הגשמים לא נספגים באזור הזה בגלל הלס, ואז נוצרים במקומות שיש טופוגרפיה של ערוצונים או משהו כזה זורמים זרמים גדולים מהרגיל, ולהם יש כוח ליצור לנו מורפולוגיה, גיאומורפולוגיה של הנוף מעניינת, מחורצת מאוד, וזו הסיבה לפתרונות. זו גם סיבה שהאזור הזה סובל מאובדן קרקעות, אובדן קרקע טובה שאפשר לאבד אותה, ולכן מי שרוצה פה לגדל צריך איכשהו להשתמש, אתם רואים באזורים היותר מישורים שיש מדי פעם נכנסים לכיסים של פתרונות ושם אין כבר חקלאות, אז או שמיישרים, אני מניח שפה זה אזור שגם קצת עזרו לו להתיישר, או שעובדים בטלאים טלאים, בקטמים קטנים מאוד. אז זהו, זה מה שאופייני פה לאזור. תצפית, אתה רוצה לקום? בואו תשמעו גם קצת טונים אחרים. טוב, רובן דיבר קצת על הפתרונות, אבל אם רוצים להבין יפה את התופעה, אז אם תסתכלו לכל מי שיושב עם הגב לשטח הזה פה מולנו, רואים בדיוק את התהליך של יצירת הפתרונות ומה קורה להם ברבות השנים. אז אם תסתכלו בצד הצפוני של יש לנו פה מין עמק ירקרק יפהפה שרכס קטן גובל בצד המזרחי, אנחנו על איזשהו רכס בצד המערבי. בין שני הרכסים, בצד הצפוני, תסתכלו, יש ערוצונים כאלה מאוד עמוקים, זה השלב של ההתחתרות. כל ערוץ כזה הולך ומתחתר, הם ממשיכים להתחתר צפון-מזרח. נבוא הנה בעוד 100 שנה, הם יעברו כבר את דרך האפר כנראה, הם ממשיכים כל הזמן להתחתר. מה שאנחנו רואים זה בשלב ההתחתרות העמוקה שלהם. הערוצים האלה
היו למעשה לפני מאות אלפי שנים הרבה יותר דרומה, איפה שעכשיו העמק הרחב. הקטע של ההתחתכות בסופו של דבר הורס את כל מה שבין כל ערוץ, בין כל שני ערוצונים כאלה. בסופו של דבר הכל נאכל, הכל נשטף על ידי המים, ונוצרים העמקים האלה היפים, ואין צורך ליישר שטח כזה לחקלאות. תראו איזה שטח, אפשר היה לעשות פה יופי של חקלאות בשטח, השדה גדול ויפה ודי מישורי. זה התהליך של יצירת הביטרונות. הביטרונות שאנחנו רואים פה בצד הצפוני התחילו הרבה יותר דרומה, לאט לאט זה מתקדם צפונה פה, כיוון הערוץ. עכשיו עוד כמה מילים לגבי תצפית. כבר דיברו פה, מה שאנחנו רואים במערבנו, רואים את הארובות של תחנת הכוח באשקלון, על יד זיקים. שם התחלנו את המסע שלנו הזה. לא היום, אבל התחלנו לפני שנה. מצד שמאל רואים יפה מסתרת העיר שדרות. את רוחמה רואים פה במציצה בין העצים, בין האקליפטוסים שמולנו, בינינו ובין שדרות, קרוב מאוד. אפשר להבחין בשתי האנטנות הגדולות, זה הדיפו שהיינו קודם, שתי האנטנות הגדולות האלה. נלך עוד דרומה, לא רואים הרבה. על דרום מזרח רואים בערפילים שני מבנים גבוהים. תצביע ביד. אוקיי. דרום מזרח, אתם רואים בתוך הערפל הזה, זה צומת דבירה, המכון תערובת בצומת דבירה. מה עוד אנחנו רואים? הר חברון אמרנו כבר. מה רואים? כל הרכס הזה, הר חברון. בריכות המים זה... ניר משה, והם נקראות יחיני. משום מה יש מושב יחיני יותר מערבה, קצת יותר מערבה, אולי גם טיפה, כן, קצת יותר מערבה מהבריכות. יש מושב יחיני, משום מה לשתי בריכות שיותר קרובות לניר משה קוראים יחיני 1-2. שמה זה קרב הודג', דיברנו על זה בסיור של הודג'. שמה הייתה סוללת התותחים הטורקיים, מלחמת העולם הראשונה התותחים הטורקיים שכוונו נגד הצבא הבריטי המסתער. הקרב של כיבוש המוצב הזה זה קרב הודג' המפורסם. הודג' עצמה נמצאת קצת יותר צפונה, אנחנו היינו בה. זה היה בסיסי לוגיסטיקה יותר מאשר, מפקדות ולוגיסטיקה, לא יד מבוצר. טוב, אנחנו מפה הולכים עכשיו... נוריד את הרובות. כשאני מגיע, אני מעלה בנושא. בצפון רואים גם כנראה את קריית גת, יש שם מגדרים גדולים. אנחנו ממשיכים מפה לתל נגילה, בדרך אנחנו נעשה הצצה קטנה לנחל סד, שהוא... קניון, נחל סד. נחל סעד הוא נחל קטן שמתחתר בקרטון מתחת לכל מה שאנחנו רואים פה, לאלוביום הזה של הלס. יש שפרת סלע קרטוני, נחל סעד מתחתר בו, יוצר מעין, קוראים לו קניון, אבל כל העומק שלו זה 2 מטר. הגזמת, זה 6-7. זה גם כן לא, זה גם כן לא הכי מכובד בעולם, אבל הוא מאוד ייחודי פה בנוף. אז נציץ אליו לרגע, נעשה איזה טיול קטן לאורכו ונפנה לתל נגילה, שם נמשיך בהסברים. שמו בערבית תל נג'ילה, הוא חלק מכמה טילים שישנם במרחב הזה של נחל שקמה באזור שלנו. תל נג'ילה בכיוון הצפון מערבי, צפון צפון מערבי, תל חסי בערבית תל חסי, בעברית הבנתי שקוראים לו תל חסי. ומימין לו, ממש כאן, אתם קצת מסתירים לי, צריך לראות את תל קונטרה, תל קשת, צמוד לכביש 40, כל מי שעובר שם על יד אחוזם רואה אותו. ומעבר לפורה, לשמורה מהצד השני, ליד תחנת הדלק החדשה שבית קמה הקימה על כביש 40 ממש, כן, תחנה צהובה, יש תל מלחם, מלחה.
זהו, אלה הטילים של האזור פה שלנו. כל הטילים האלה נחפרו מיותר מפחות. אני לא אדבר על הממצא, אני רק אומר שהתקופות המשמעותיות ביותר, בעיקר בנגילה וגם בתל חסי, אלה תקופות שלא קשורות לתקופת ההתנחלות הישראלית, היהודאית, אלא הם לפני זה, הם תקופות כנעניות, חלקם קדומות, דהיינו תקופת הברונזה התיכונה, משהו כמו 1700 לפני הספירה, 1600 לפני הספירה, בעוד שההתנחלות הראה בסביבות 1150, משהו כזה, 1200 לפני הספירה, תלוי בדעות, תלוי באסכולות, ירושלים, תל אביב, נעזוב את זה. אז, אבל עם זאת, במקרה בתל חצי וכדומה, ובעיקר בתל אחיש, שהוא לא רחוק מכאן, הוא כמה, משהו כמו 10 קילומטר, 12 קילומטר בקו אווירי לכיוון הצפון מזרחי, יש ממצא כבד מתקופת ההתנחלות ולאחריה תקופת המקרא ותקופת המלכים. ורק כל מה שאני רוצה רק להעיר לגבי זה, ובזה לעזוב את עניין הארכיאולוגיה, זה שבתקופות ההם של שלמה ולאחר מכן רחבעם, הארץ חולקה למרחבים מנהליים גדולים, ביטחוניים ומנהליים, וזה יטריד את הארכיאולוגים לאן שייך האזור שלנו, האם הוא באמת כבר נגבי או שהוא עדיין שייך למכלול המאוד חשוב של אחיש שעמדה בקשרים מאוד אדוקים כמובן עם ירושלים והייתה יחסית קרובה אליה. ובסופו של דבר, לפי מאמר שאני קראתי של פרופסור רייני, מקובל לחשוב שקצת מצפון לנו תל קשת ותל חסי, דרך אגב חסי נחשב בתחילה תל אחיש, כך חשבו בשלב המאוד ראשוני שלו במאה ה-19 כשחפרו אותו, לאחר מכן זה עבר בשנות ה-30 לזיהוי בתל אדוור, כן, שהוא תל אחיש של היום, ליד מושב לחיש של זמננו. ובכן, תל חסי, תל קונטרה, נחשב לפי רייני משוייך לתחום לחיש. יש לנו תחום גדול של לחיש שהשתרע במקום הזה, הכפרים והעיירות שהיו כאן, או הערים אפילו, היו כפופות למושל שישב שם. ואנחנו לכן מתקרבים לתחום של יחיש, לתחום של דרום לחיש המזרחי, לטיול הבא כבר נהיה באזור המציאה, דרום המציאה, כן? ואנחנו, אז הדברים האלה תופסים באמת נפח. לגבי, עוד מילה לגבי התל, אבי, שאתה רוצה לדבר על השודדים? אתה תגיד משהו? טוב, אז מה שחלק מאלה, החריץ הזה הוא חפירה, אבל פה בצד ימין חלק מהשקעים והבורות שאתם רואים אלה העבודות של שודדים, של חופרים פיראטיים. מסתובבת אגדה בין האנשים בארץ שהטורקים, כשהבינו שהמצב שלהם מול האנגלים הולך להיות רע מאוד, והם התחילו לסגת מהכיוון של שריה, אוג' וכדומה, רוחמה צפונה, התמינו מטמוני זהב גדולים שהם אספו מכל הארץ באזור הזה, בין במנוסה ובמיוחד בתל נג'ילה, בכמה מקומות אבל במיוחד בתל נג'ילה. ולכן במהלך עשרות השנים האחרונות בוצעו פה כל מיני חפירות. הבנתי שרשות העתיקות מצא אכן מטמון אחד של מטבעות זהב, לא כאן, בעזה, נכון, וקשור כנראה, זאת אומרת, כנראה באמת הטורקים התמינו, זה לא מטמיע, גם הנאצים עשו דברים כאלה, אתם יודעים על מה שקורה כרגע בפולין עם אותה רכבת במנהרה, אם יש שם מטמון, אין שם מטמון, אבל כך זה עבד בין כל מיני צבאות, במיוחד צבאות שהיו חומסים ושודדים, כן, כמו הטורקים, אז זה לא לפלא שבמנוסה שלהם הם עשו דברים כאלה, החביאו לימים שאולי הם יחזרו, הם האמינו שהם יחזרו. הטורקים, הם יצרו התקפות נגד קשות מאוד גם, זה לא היה מה שאומרים האנגלים, a piece of cake, לכבוש את ארץ ישראל, כן? אמרנו שהיה להם המון המון קורבנות. אז בתל נג'ילה הייתה אמונה, אגדה שסתובבה, ולכן יש פה הרבה חפירות פרא. כמה קורבנות היו לבריטים? אם אני זוכר, אני מצלמים אותי, קשה לי להגיד. בממוצע יש לך בר שבע, רם לכ... זה לרחתי קרוב ל-20 אלף. ולאוטומנים? יותר, הרבה יותר. כ-20 אלף קורבנות לבריטים, בין 15 אלף ל-20 אלף, צריך לבדוק את זה, הרבה מאוד. רק בשפלה, בריצה שלהם מאזור הוג' ורוחמה עד רחובות, סדרי גודל של 7,000-8,000 הרוגים. כך שהם באמת, במובן זה אנחנו צריכים להרים להם את הכובע. בואו נחזור להקשר שלנו, אז...
אם אנחנו מדברים על קרבות, נדלק קצת קדימה. התל הזה, מצד הממצא הארכיאולוגי של זה, אבישי צבא ידבר, לא יותר מדי עשיר, ואין יותר מדי מה להראות בו, הכל בעצם מכוסה. תחפשו חומר בכתובים, יש פה קצת ממצא, בקיצור אבישי ידבר על זה. ועכשיו לגבי, אם נקפוץ בזמנים לקרבות יותר מודרניים שיותר קשורים בנו, אנחנו נגיע לתקופת מלחמת השחרור. ובתוך מלחמת השחרור, המאבקים על דרום המדינה הולכים ומתעמקים מלאחר שהקמנו, לאחר הכרזת המדינה, בואכה סתיו. דיברנו על זה ארוכות שהיינו אין בנגבה בסיור מיוחד, ודיברנו על זה גם כשהיינו בהרז, על העניין של הפקעת הדרך לנגב ולהוציא את הנגב מהמצור, ולכן לא אכביר על זה מילים. אבל חלק מהמאמצים האלה, המלחמתיים, הלוחמניים, היו באזור הזה. ממזרח לארז, ממזרח לרוחמה, אמרנו שרוחמה, לאחר שהצלחנו להחליף כוחות כאן, בוא נשים את הדברים בסדר. המצור המצרי דרך כביש מג'דל, בית ג'וברין, חברון, לרוחב המדינה, המשיך עד מבצע יואב ומבצע עשר המכות, שזה באוקטובר, דיברנו על זה בארז. עד אז הנגב סגור. ונקטשת בתוכו בעייפות עצומה החטיבה, חטיבת הנגב, וצריך לרענן אותה. בצפון משתחררת, במרכז הארץ משתחררת חטיבה צפונית, חטיבת יפתח. דרך אגב, מישהו פה יאמר לי איך הלוחמים, מה הלוחמים אמרו, מה הסיבה לשם יפתח? נכון, יגאל פייק, יש פה מורה דרך, זה אני בטוח. זה בדיוק הסוג החומר שהם אוהבים. יגאל פייקוביץ', מי זה? זה יגאל אלון, איש כפר תבור. אז יגאל פייקוביץ', תן חופש, זה ראשי תיבות יפתח. והוא היה העם אחת הראשון, כן? תן חופש. ולאחר מכן, בזמן שאנחנו נמצאים כבר כאן ומדברים את אל נג'ילה, הכוחות של יפתח שלחמו במבצע דני בגזרת לוד לטרון, כן, ועשו רק את הלר מתוך הלרלר, ונקלעו לצרת צרורה באזור שילטה, קרב קוריקר. הפלוגה הזאת שנקטשה שם יחד עם הגדוד שלה ובעצם עם כל החטיבה, על פי ההחלטה של המטכ"ל, הוא עברה דרומה. איך עשו את זה? בקרב הזה עמדת? קוריקר. קוריקור. קוריקור זה אורנים, כפר אורנים. צומת שילת. שילת. ליד הפלוגה הדתית. הפלוגה הדתית זה פה ב... גם שם. אוקיי. גם שם יש פלוגה דתית, היינו ביחד. הפלוגה הדתית זה בן שמן. יש גם שם. גם, היו כמה פלוגות. שם הפלוגה שלה נקטשה מאוד. שם הסיפור שהרב גורן היה צריך לאסוף את הגופות אחרי... קריית גת, זה פז קריית גת, כן, זה היה מאוחר, זה כבר מביא אותנו לדצמבר. פה אנחנו מדברים, קוריקור זה בקיץ, זה יולי. אחרי קוריקור וכל זה, הפלוגה הזאת ועם הגדוד הזה, ולמעשה כל החטיבה מעוברת דרומה. איך מעבירים חטיבה דרומה לאזור שלנו שמצפון לנו עובר כביש צומת פלוגות, כן, זה חלק מהכביש הזה, כביש מג'דל בית גוברין, אי אפשר לעבור. המצרים שולטים, עדיין בחוזקה, עבדול נאצר יושב שם, רב סרן, ויושבת שם אוגדה מצרית. ולכן עולה הרעיון על ידי בן גוריון שבואו נתחיל לעבור לשיטה של מטסים אוויריים. דיברנו הרבה על חיל האוויר שהיינו בדורות ובאזור נירם, אבל מסתבר ש... ואז הזכרתי לכם שגם באזור הזה הוקם מנחת ארוך שאפשר למטוסי תובלה מסוג סקיימאסטר, דקוטה, נוס, איך קוראים? נוסמן ועוד כאלה לנחות. המנחת הזה נמצא ממש בפאתי המושב, אז לא היה קיים המושב הזה, שדה צבי, אותו מושב לזכרו של צבי הירשפלד. מצפון לצבי, בין הכביש לרוחמה שבא מבית קמה לבין שדה צבי קיים מנחת, מי שיסע לאט ויסתכל טוב יראה אותו, עד היום משמש מטוסי ריסוס. זהו המנחת שהוכשר על ידי צה"ל להטיס, להנחית שם מטענים, תחמושת, כוחות, ג'יפים וכדומה, והמנחת הזה התחיל לפעול באוגוסט 48. לאור זה שהמנחת נמצא בשדות לס והמטוסים הכבדים, הפרופלורים ועם הכובד שלהם הרימו ענני אבק עד לב השמיים, נקרא אותו מנחת אבק.
לימים הקימו עוד מנחת ליד קיבוץ אורים, הרבה יותר דרומה, שגם הוא באזור לסי מאוד, נגב מערבי, ואז היה לנו אבק אחד שהוא המנחת שלנו, ואבק שתיים ליד אורים. אנחנו מדברים ככה על אוגוסט, חטיבת הנגב יכולה להשתחרר, מעלים אותה במטוסים ושולחים אותה הביתה לאמא, לכו לנוח, לכו להחליף כוח, ומורידים את יפתח לכאן. אמרנו, המפקדה של יפתח ברוחמה, יושב בה מול הכהן שהחליף את יגאל. יגאל עצמו כבר הופך להיות מפקד החזית כולה, חזית הדרום. מולה הוא אלוף משנה ויגאל כבר אלוף. אז גנצו הזה יצא קרב. ונכון. אז יש לנו ברוחמה את המטה של החטיבה, ואז בדרום הכוחות מעבירים בהסתננות יחידים ברגל דרך נגבה. מנגבה הולכים בין נגבה לגבעת ארנון שהיינו בה, בתוך הגיא הזה הגדול ליד בית הקברות החדש של נגבה, דיברנו על זה אז, משם היו מתגנבים לפעמים עם ג'יפים, לפעמים הרוב ברגל, ויורדים דרך ברור חיל שכבר הייתה קיימת לאזור של דורות. וככה התחלפו החטיבות ויפתח תפסה את כל הגזרה וחולקה מדרום, מאזור גבולות, לכאן הכל בשליטה שלה. ואז אחד מהגדוד שישב פה היה גדוד העמק, אותו גדוד של, שבו השתתפה גם פלוגה ד' שתכף נחזור אליה, הפלוגה של סיקו, לימים מנכ"ל משרד הביטחון, פרופסור לכלכלה חקלאית בפקולטה, אדם מאוד ידוע, שגם האנשים שלו גם השתתפו אחר כך באזור של ארץ, שם במאמצים לקברת בית חנון. לקראת סוף הקיץ, בסביבות ספטמבר-אוקטובר, כאשר רואים שהמצור בעצם לא אנחנו נמצאים ביציבות, עיר הקסוידן עדיין עומדת, המפלצת על הכביש ליד נגבה, לא מצליחים לפרוץ ממש את הקו המצרי, וכאן איפה שהיום כביש 40 יש דרך אפר שיורדת מפלוג'ה, נעים כוחות שלנו על הדרך הזו מעת לעת, כי קידמנו כוחות גם גבעתי מאזור גבעת ארנון לכיוון הזה של תל אל חסיד, ותופסים את תל אל חסיד ותל קונטרה, תל קשת פה ליד אחוזם, לא רחוק מאיתנו. ולא, אנחנו לא מייחסים לזה יותר מדי חשיבות, אבל מסתבר שלמצרים יש עצב רגיש מאוד. וזה די ברור. הם נמצאים מצפון לנו. אם הכוחות כאן מדרום מתעצמים ומקימים פה מנחת, והם הבינו שיש מנחת כי הם ראו את האבק הענק הזה שעלה לשמיים, והתחילו לשלוח מטוסים להפציץ פה. והדבר העיקרי שהם ראו בצילומי האוויר היה שעומד מטוס על המנחת. כי אחד המטוסים, הסקיימאסטרים, נתקע ביום. הם היו נוחתים וממריאים בלילה, תוך זמן קצר, שאז לא רואים כל כך את האבק. אחד נתקע ונשאר ביום שם, והם קיבלו תצה והבינו שהמצב לא טוב. הבינו שהחליפו כוחות פה, והפחד של המפקד אוגדה שם היה שאנחנו נחתר אותם, שבעצם הפך להיות פה מצור כפול. הם צרים על יישובי הדרום, אבל אנחנו סוגרים להם את הדרך חזרה למצרים. בייחוד אחרי... הם פחדו שנעשה להם את מה שעשינו באמת, את הסדן של ארז, סדן בית חנון, כן, שסיפרנו על זה בפעם הקודמת בארז. בקיצור, המצרים לא מקבלים בהבלגה את העניין הזה שאנחנו מתחילים לנוע פה בקטע הזה של דרך האפר לכיוון באר שבע, שעדיין לא בידינו. ויום אחד נוסע כאן מגד, או קמן, אני כבר לא זוכר בדיוק מי זה, של הגדוד, והולך לבקר את הכוחות בקונטרה, הוא מגיע מאזור שובל, וכאן ממולנו ממש במורד הוא רואה שהכביש, הדרך ממוקשת, ואז הוא מודיע לה, הוא היה קצין מבצעים והוא הודיע לקמן שהיה רחבן זאבי, וזה עלה למולה, ומולה אמר, רגע, הכוחות שלי, אני מחזיק כוחות בינתיים כמה תל נג'ילה, קודמו אליו כיתות, כמה כיתות, שלוש נדמה לי מחלקה כנראה, וישבה פה על התל, והוא אמר, למה לנו להחזיק את תל נג'ילה? אני רואה שיש בעיות למטה בציר, בואו נקדם את הכוחות למטה ממול. ממול, מעבר לעצים, יש גבעה נמוכה מאוד, שעוברים, רואים שם צברים, מסוחת צברים. פעם היה שם בסיס אימונים קטנטן בשטח של חיל האוויר, והמקום נקרא חיר בית מחז. בואו נעלה על חיר בית מחז, שזה כפר ערבי חצי נטוש, קטן, וזה שולט ממש על דרך האפר ממזרח, ואז נפקח עין. ברגע שעשינו את זה, מפקד האוגדה המצרי החליט שזהו, אנחנו עברנו לו מעל הראש, עכשיו אנחנו סוגרים לו את הכביש הזה, אנחנו בדורות וכל זה סוגרים לו את הכביש השני דרומה, אנחנו קרובים מאוד לכביש החוף בצד המערבי, והוא נכנס ללחץ,
שנית, כל ההצלחה שלו שהוא הביא לפרוק, למלך שלו, שכאילו הוא לוקח חלק מהארץ, הולך לטמיון, אז מה? אז גם הוא מסתבך וגם אין לו כלום ביד. ואז, על המקום הזה, החור הנידח הזה, חירבת מחז, התחילה להתפתח מערכה שהפכה להיות לשם דבר במלחמת השחרור. אני לא אכנס לפרטי פרטים, ואפשר לקרוא על זה, יש מאמר על זה בעיתון מערכות, שכתב על זה סגן אלוף ממדור היסטוריה, ומה שאפשר לראות שם, שתל מחז, שחירבת מחז, עוברת מיד אל יד, בקרבות של ריצ'ראץ', אנחנו עולים, הם תוקפים, תוקפים אותנו המצרים בכוחות סדירים, ותמיד עם פאזות של מתנדבים מעידנה והאזור לכאן. כל האלה נוערים לפה במאות, באים במאות כל פעם, ותמיד, ולנו יש תמיד, משום מה, אנחנו לא הבנו למה המצרים מתעקשים, לקח זמן. אז בכל שלב ראשון אנחנו נשברים, נסוגים משם. אחר מכן מולה אומר, לא, זה חשוב לי, תחזרו לשם, אם המצרים חוזרים, הולכים שם, כנראה שזה כן חשוב. עם הזמן שהוא מבין שזה מאוד חשוב, מולה עוזב את רוחמה, ועולה עם המטה שלו לכאן. ומכאן הוא מתחיל לנהל את הקרב. הוא גם מבקר בחירבת מחז. לא עלה אתכם, מסוף ספטמבר עד בערך אמצע אוקטובר, בחגים, יש לנו בסך הכל 7 ימי קרבות, לא רצופים, 7 ימי קרבות על חירבת מחז, שבהם אנחנו עולים ויורדים. 7 פעמים זה החליף ידיים, בסך הכל אנחנו הקרבנו שם 13 הרוגים, רובם מהפלוגה הזאת שעברה את קוריקור, פלוגה עמוקה מאוד, שהיה קורבנות קשים מאוד, ואותו סיקו הוא שהוא ניהל את הדברים כאן באזור הזה, פלוגה ד', פוצ'ו השתתף בקרבות האלה, כתב את חבורה שכזאת, ואת אתה פחדן אתה, שעוסק במיוחד בחירבת מחז, אותו פוצ'ו שהזכרנו קודם בדפו של רוחמה, ישראל וייסלר, ואפשר למצוא קטעים שלמים שהוא מספר את ה... כי נקרא לזה אהבי, הוא איש כזה שעושה את זה, מקבל את הדברים בצחוק כאילו, אבל אתה מבין... אני פחדן אני. אני כן, לא אמרתי אני פחדן אני. אתה פחדן אתה. אוקיי, אני פחדן אני, כן. תודה. הוא היה קצין פוצ'ו? לא, הוא היה אז רק בתחילת דרכו בפלמ"ח, הוא היה אולי רבת, אולי משהו כזה. אבל הוא היה לו עין בוחנת של סופר, והוא נתן ממש את ההווי, ואתה רואה שיש, שהיה קשה מאוד על הגבעה, יש קורבנות, אנשים מההכשרה שלו, מקיבוץ בית השיטה, הם היו מיועדים לשם, הם כולם, דרך אגב, פוצ'ו וההכשרה הזאת, הם כולם אנשים שמפורסמים בגימנסיה הרצליה בתל אביב כמחזור שלא הגיע לבגרות, כי בשמינית עצרו להם את הלימודים באפריל, שאנחנו גם באפריל הלכנו ללמוד לבגרות בשמינית, בזמנו ככה זה היה נהוג, היינו יוצאים כמעט לא הולכים לבית ספר, הם הלכו לצהל, הם הלכו לצהל בדרך, הם הלכו להתגייס. ועד היום פוצ'ו ארגן מבצע מאוד מעניין לפני כ-10 שנים או משהו כזה, כבר הם בגיל מאוד מבוגר, הם כולם יותר מבני 80 ומשהו המחזור הזה, שבוא נשלים את הלימודים, ופעם בשבוע בקיץ הוא מכנס בגימנסיה הרצליה את כל הבוגרים, את כל הבוגרים של השכבה הזאת, והמורים של היום מלמדים אותם, והם כאילו ניגשים לבגרות, להשלימים את הבגרות. רעיון של פוצ'ו. אז מה עכשיו, למה חירבת מחז הייתה חשובה? הייתה חלק מהשליטה לא רק על הדרך הזאת, אלא גם לתת שליטה, הרחקה של המצרים מהמדע של ארטילריה, שממרחק לא רחוק תאיים על אבק, אוקיי? ולכן המאבק פה היה מאוד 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 קשה, אנחנו הבנו את זה, לקחנו קורבנות שעד שהבנו שזה בעצם המקום המחורבן הזה, הוא בעצם מקום אסטרטגי, ממש. ואז התחילו להזרים כוחות. המגד עצמו שניהל את הקרבות כאן היה שמחוני, אסף שמחוני, לימים אלוף פיקוד הדרום במבצע סיני, ואיש שנעלם לנו בתאונת מטוס. מסתורית. כן. אז הוא היה כאן, רחבעם זאבי היה הקמן. זאת אומרת, אתם רואים כבר דמויות גדולות שהסתובבו פה בהיסטוריה שלנו הצבאית. זהו, זה פחות או יותר מה שרציתי להגיד, לא רציתי להיכנס ליותר מזה, גם לא חשבתי שיש זמן, אבל יש לנו זמן, אפשר עוד להמשיך להגיד עוד. ואם יש פה מישהו שמורה דרך או משהו שרוצה להשלים, כן, עוד דבר, עניין אחרון, עניין טכני, יחסית, היום כשאנחנו נוסעים על כביש 40 אנחנו רואים, ונוסעים צפונה, אנחנו רואים מצד ימין ירידה, והסמל על השילוט אומר מחלף מאחז.
וזה מוביל, וזה מוביל למחלף עצמו, הגשר, הגישון הזה, זה ההיפרדות מ-40 מכביש 6, זה בדיוק שם, וזה בערך פה, באזור הזה בערך, ושם, משם ניגשים לחירבת מחז, עוברים את קו הרכבת, יש שם שילוט של משרד הביטחון. עצם זה שהמחלף נקרא, המחלף מחז, היה מאבק של אחד מיוצאי הפלוגה, עודד, שנפצע קשה מאוד על חירבת מחז, הוא הפך להיות איש רביבים, היום הוא חבר קיבוץ, ושנודע לו שכביש 6 עומד להעביר שם חלק מהפרויקט של בית קמה, שמתחלק על פני כמה קילומטרים, זה הופך להיות, יהיה פה מחלף עצום בסיומו, אז הוא נאבק איתם קשה מאוד, והחליף להם את השם ממחלף בית קמה, הכל אמור היה להיות לקרוא, לפחות על הגשר ההוא שיורד לחירבה, לקרוא לו שם מחלף מאחז, ואכן על השילוט של כביש 6 אפשר לראות את המרחקים למחלף מאחז, מי ששם לב לזה. זהו. עוד כמה מילים. א', אפרופו חירבת מחז, לא רק פוצ'ו כתב על זה, גם סמה חיזר כתב את הספר עם מי ציקלג, שלמעשה זה על חירבת מחז, על קוות חירבת מחז. הספר. הספר. קצת ארכיאולוגיה. קצת ארכיאולוגיה, כמו שאמר כבר ראובן, אין פה הרבה... אנחנו פה חפירות שנות ה-60, 63, 64. חפרה פה הפרופסור רות אמירן, להשתתף בחפירות אבי איתן. אבי איתן, אתם יודעים, אני אוהב לעשות קישורים לעבר הפרטי שלי. אז אבי איתן הוא יליד כפר גיפטון, הוא מבוגר ממני, הוא נולד בגיפטון, נעשה קישור למקום אחר, הוא אחיין של רפול. לימים הוא היה גם מנהל אגף העתיקות, לפני שזה היה רשות עתיקות. עכשיו, מה יש פה בעצם? יש פה כמה וכמה תקופות, החל מהחלקוליטי, שמצאו פה מעט מאוד שרידים, איזה... פה ושם אפר ושרידי קרמיקה. אחר כך בתקופת הברונזה התיכונה, בתקופת הברונזה היה פה יישוב, בברונזה התיכונה הייתה פה ממש עיר, עיר מבוצרת אפילו. אם תסתכלו על התל הזה ממבט על, ממעוף הציפור, תראו שהוא בעצם... זאת גבעה טבעית, אבל כיום היא רבועה. יש לה מתאר רבוע עם פינות מעוגלות, אבל עדיין זה מתאר רבוע. זה למעשה קו חומה שנבנה בתקופת הברונזה התיכונה. הייתה פה עיר מבוצרת. בחתכים מצאו, ראו חתכים של החומה. לפני שבנו את החומה, התושבים הרימו סוללה. סוללה בהיקף התל, ועליה הם בנו את החומה. אז בתקופת הברונזה זה היה יישוב גדול. כל היישוב פה נסמך על מים שהיה למטה בנחל שקמה. רובן לא הזכיר, אבל נחל שקמה עובר ממש מתחתנו פה, במזרח לתל. רואים אותו פה בחלק הדרומי, מעבר לעץ. זה ערוץ נחל שקמה. אם תסתכלו לכיוון העץ, הערוץ שנראה למטה זה נחל שקמה. עץ האשל, אתה צודק. בהמשך, איזה 2 קילומטר דרומה, אולי 1.5 קילומטר, ממש בערוץ הנחל ישנה באר שהבריטים שיפצו אותה לטובת האוכלוסייה הבדואית ויצקו לה שקטות בטון. בתכנון המקורי חשבנו לעבור דרכה, אבל ויתרנו על זה בגלל קוצר זמן ובגלל שהמסלול שנלך קצת יותר אטרקטיבי. אז מה הלאה? אז מצאו פה בשלוש תקופות הברונזה גם איזה 2 קברים נחפרו למטה לרגלי התל. יותר מאוחר בתקופה הלניסטית, רומית, ביזנטית, מעט מאוד, יש איזה קיר, כמה רצפות, יישוב מאוד קטן.
בתקופה הממלוקית, שזה החלק העליון, נבנה פה חן שתפס כשליש מהשטח שאנחנו רואים פה, הפלטה הזאת הגדולה. והחן הוא בדיוק כאן, אם תסתכלו פה, תסתכלו פה בחפירה, תראו קיר, קיר של החן הזה. זהו, יותר מזה לא היה פה יישוב. אנחנו ממשיכים. אני רוצה, נזכרתי, כיוון שהזמן, זמננו בידינו, אנחנו ממש קרובים לסיום, אני נזכרתי בשני פרטים שנשמטו ממני. האחד, לעצם הקרב של מלחמת השחרור פה, אם זה חשוב או לא, בכל אופן, ברוחמה ישבו גם כוחות ארטילרים, היו גם כאלה במלחמה, לא רק חיל רגלים, והם היו צנועים יחסית, כן, אבל עד אשר הובאו לנו תותחים רציניים יותר, והם דולגו קדימה מרוחמה לכאן כשהמפקדות עברו לכאן, והיה ברור כבר שהקרב על חירבת מחז הוא קרב אסטרטגי משמעותי, חשוב. העבירו לפה את כל הארטילריה והם השתתפו בקרבות בצורה מאוד מאוד רצינית. חלק מהנסיגות שלנו בוצעו בשיטה שאנחנו מקרים שהכוח הממם מבקש, או הממפה מבקש, אש עליי, אש על המוצב, יש על כוחותינו, זה היה מצב נורא. חלק מהנסיגות התנהלו ממש במצב הזה, שכדי לנתק את המצרים במגע עם הכוחות הנסוגים היה הכרחי ממש לטווח את כוחותינו ממש. הגולני בסג'איה בצוק איתן. נכון, דברים שכאלה, זה מחשב מבחינה הקרבית, קטע מזעזע, קטע נורא לאנשי ארטילריה פה, אבל הם גם השתתפו בהרחקה של המצרים. הרבה פעמים היו מגיעים בעיקר מצפון מזרח, מכיוון מושב לחיש והם כיוון קריאת גת של היום, והם היו מגיעים עם שוריינים כמעט תמיד ועם ברן קרייארס. למזלנו חירבת מחז, למרות שמפה היא נראית מאוד נמוכה, מהצדדים האחרים שלה יש ודיות, שכמו שאתם רואים כאן, פתאום פה, אם אנחנו תכף ניגש לקצה, תראו שיש הפרש גבוהים גדול, ומצד הזה לא הרגשתם כלום כמעט, מרחוק בקושי ראינו את הגבעה. גם חירבת מחז יש לה אופי כזה, הצד המזרחי תלול בה הרבה, והמצרים התקשו לעלות עם הכלים המשוריינים שלהם אל הגבעה. התותחנים שכאן עשו עבודה טובה, הם ממש היו פוגעים בהם בצורה ממש מדויקת, והכריעו הרבה קרבות עד שבסופו של דבר תפסנו את המקום. זה הערה אחת. הערה שנייה, חוזרת עדיין לרוחמה. אמרנו שברוחמה עברה גלריה 90 מאוד מאוד גדולה בקנה מידה היסטורי, בטח ביטחוני וגם התיישבותי. לא שחיו כולם שם, אבל עברו, השתמשו ב... במקום הזה כשער להרבה פעילויות היסטוריות חשובות. אמרנו נילי, אמרנו שאירשפלד, איש ראשון שהוא היה מנהל החווה עד 1917 שהוא מת, התנגד לזה שנילי תנהל פעילות מודיעינית במקום. הוא ידע מה הם עושים, הוא ראה את כולם מתכנסים לשם, זרקנו שמות, בלקין, אהרונסון בעצמו ואחרים, הוא התנגד לזה, הוא פחד שהם מסכנים לו את היישוב, והגיע למצב כזה שבסופו של דבר לישנסקי היה מרבה, וראה בסופו של דבר הוא נטלה. לישנסקי זה שרחובות לא רצתה לקבל אותו אחרי שהוא נפצע, ועבר מסכת נוראית של עד שהוא נתפס על ידי הטורקים, נזרק מרוחמה. בסופו של דבר אירשפלד החליט שהוא ינתק מגע מנילי, מלישנסקי ומחבריו. זה עלה לו בהרבה מאוד מחשבה, בהרבה מאוד צער, ואהרונסון נכנס לדברים האלה, ואז הסתבר שלישנסקי דרך אהרונסון גייס דמות צבעונית שנקראת לורנס איש ערב. ולא הייתם מאמינים, לורנס איש ערב, איש המודיעין הבריטי, הופיע בשער של רוחמה, של החווה, ישב עם אירשפלד ושכנע אותו לא לזרוק את אנשי נילי משם. וזה לקח עוד איזה חודש, חודשיים, ואירשפלד חזר לתוכנית המקורית שלו וזרק אותם. אבל תראו איזה גלריה של דמויות, לא היינו מאמינים שמקום כזה, יסלחו לי השומעים, מעין חור נידח, כן? לא רוצה לפגוע בהם, אבל מקום לא מחובר לשום ציר. תראו מה הלך שם, אולי בגלל זה שהם היו בספר, שהם היו בועחה הנגב, שהם לא היו ממש באור הזרקורים, ולכן הרבה מאוד פעילויות מודיעיניות, נשקיות, ביטחוניות וכדומה יצאו מהמקום הזה. תודה. דבר קטן, דיברנו על הרצף הארכיאולוגי, לא הזכרתי, התל הזה זוהה בתחילה כתל גת פלישתים, עד שבאו אותם חפירות שדיברתי עליהם, התברר שאין שום דבר פה מהתקופה הישראלית. אחד, אין פה שום דבר. רובן כבר הזכיר שמהתקופה היא אין שום ממצא מתקופת ההתנחלות.
אומרת זה לא תל גת של פלישתים. אז ככה באותו עניין, אז תרשמו באימונים י"ד באייר יום ראשון, 8:30 בערב, יהיה סיור לילי לימודי עם חיליק אברג'ל, שהם הוא אחד המדריכים הבכירים, שהוא מרכז קורס מורה דרך. אל תל צפית, גת, שמזוהה כגת היום, זה ביום ראשון, י"ד באייר, 22 במאי, מ8:30 עד ללילה, 11:30. בין השאר הם סללו קו מסילת ברזל שיצא במקום של ואדי שרר, המחנה נחל סורג. עמית, שקט. עמית. או שתביא את הרמקול. הרכבת הגיעה עד לנחל סורג, עד לוואדי... הייתה מסילה לירושלים. בוואדי שרר יצרו התפצלות דרומה. והמסילה הזאת, עוברת... הרשי! איפה? הרשי! נו יאללה, שומעים. בקיצור, המסילה התפצלה מהקו שעבר בין יפו לירושלים, בסוף המאה הקודמת סללו את המסילה. לקראת מלחמת העולם הראשונה, הטורקים שלחו שלוחה... קודמת, כן. נבון. הטורקים סללו מסילה לבאר שבע, ובהמשך דרך אוג'ה הגיע עד קוסמה במדבר סיני. זה היה במטרה לקדם את האנגלים, אם הם יבואו ילחמו על תעלת סואץ, יפלשו את סיני, התקדמו לארץ מדרום, מה שהם באמת עשו. זה עכשיו 100 שנה להנחת המסילה. המסילה, 100 שנה. תחנת הרכבת בבאר שבע נחנכה ב-1915. מהר מאוד, המלחמה התחילה, ומהר מאוד התברר שהריטים עברו את תעלת סואץ ואת סיני, והמסילה בקטע באר שבע והלאה הייתה מיותרת, התחילו לפרק אותה. מרץ 1917 הטורקים זיהו ניסיונות לכיבוש באר שבע, ובעקבות כיבוש באר שבע הם ידעו יבוא כיבוש עזה, וצריך לתגבר את הכוחות במרחב הזה של פלשת, במרחב שאנחנו מטיילים. אי לכך, מבחינת תובלה הם השתמשו ברכבות. הם סוללים מהר ב-1917, בין מרץ 1917 לאוקטובר, נובמבר 1917, הם סוללים קו נוסף שאותו פגשנו בטיולים הקודמים שלנו, הקו שיצא מאנטינה זה ליד כפר מנחם, מההתפצלות של המסילה הזאת, המסילה לבאר שבע התפצלה, וסעיף שלה הלך מערבה, סעיף שלו הלך מערבה, הגיע לדיר סונד, שם היינו, ראינו תחנת הרכבת בדיר סונד, המשיך עד בית חנון, ומדיר סונד הייתה עוד התפצלות להוג'. אנחנו גם את זה, חלקים ממנו ראינו בטיול הקודם, ראינו את המחפורת שם על יד נחל שקמה, ראינו את התוואי, את הגשרים שאחר כך הבריטים בנו על התוואי הזה, שימש אחרי פירוק המסילה הוא שימש כדרך, והבריטים בנו שם לפחות שני גשרי בטון ראינו, וזאת המסילה. עכשיו, הגשר הזה זה הגשר על המסילה לבאר שבע, גשר יפהפה. היו בו, לפי מה שאנחנו רואים פה, 1, 2, 3, 4, לפחות 4 קשתות יפות. ושיטפון, הנחל הוא נחל פורה, זה לא נחל שקמה, נחל שקמה זה הנחל לרגלי התל, ונחל פורה פה מתחבר אליו, ממש עברנו ליד החיבור, איפה שחצינו, הוא לא כל כך קטן מסתבר. הוא מסתבר שהוא לא כל כך קטן, והגשר הזה התמוטט באיזה שיטפון. שיטפון לא פיצוץ? לא, לא. הוא היה הרוס, לא שמיש, אבל עוד היה מצב הרבה יותר טוב. איזה שיטפון, לא יודע באיזה שנה.
בעמוד ענן כתוב. הוא נסחף, התמוטט לגמרי. זהו, לסיפור הרכבות, אני לא אחזור על כל מה שדיברנו על זה מספיק בטיולים הקודמים. אז מפה, אלן קרנוב אני רוצה להוסיף משהו, מפה אנחנו הולכים לאורך נחל פורה, נגיע לאגם, אגם זה אגם מלאכותי על הנחל, עשו שם איזה סכר מלאכותי שיוצר את המים. נגיע לאגם, נהנה מזיו יופיו, כמו שאמרתי, בטיול עצמו אף אחד לא נכנס לרחצה, אני לא ממליץ בכלל להיכנס אליו לרחצה, נראה לי שזה אמבטיית בוץ יותר מאשר מים. ומנחל, מקצה האגם, אנחנו מגיעים טיק-טק לחנייה, משהו כמו 500 מטר. עוד פעם להזכיר, לא להסתלק, אנחנו צריכים נהגים שיקפיצו נהגים לרוחם על אוויר רחבים. אז רק בחיות כפיים לרובן ולבישי.